שלום חברים, במהפכת המוצרים שמוביל משרד הבריאות ניתן די בקלות ללכת לאיבוד. אשמח לעשות לכם סדר בסימון העוף שאתם קונים בסופר, הסימון הירוק. הסימון הירוק של משרד הבריאות הוא סימון שבא לזהות מזון מקבוצת המזונות הגולמיים שאינם מעובדים ומכיל תכולת נתרן נמוכה מ-300 מיליגרם ל-100 גרם, כלומר פחות מלח. העוף הטרי של עוף טוב הוא היחיד שקיבל את הסימון הירוק והוכרז כמזון בריא ומומלץ. עוף כזה שמסומן בתו ירוק אפשר להשתמש מהאריזה ישירות למחבת, ואל תשכחו, ישר על צד האור.